בעצם פה אנחנו כינסנו את כל תנועות הנוער, את כל הנוער בעצם של מעלה אדומים. התחלקנו פה לשבעה מעגלי שיח, ובעצם בכל מעגל שיח מדברים על מה אנחנו יכולים ללמוד, מה אנחנו יכולים לשפר, איך אנחנו יכולים להתקדם ומה אנחנו יכולים להפנים. מהרצח, איך אנחנו יכולים לדאוג שהוא לא יקרה יותר, איך אנחנו יכולים לדאוג שהחברה שלנו תצא טובה יותר אחר כך. יום הזיכרון יצחק רבין השנה הוא בסימן נאום שרבין עשה לפני כמעט 25 שנה, והמסר שלו זה לקיים את אשר ראוי לקיים ולשנות את אשר ראוי לשנות. אז באמת משהו באנו לדבר כאן היום זה מה התפקיד שלנו כנוער בחברה הישראלית שהיום שרוויה באלימות וגזענות והרבה תחלואות, זה איך אנחנו יכולים באמת לשנות את מה שראוי לשנות וגם לשמור על מה שטוב. גם אם אתה לא מסכים עם זה, לרצוח בן אדם, תציג אותה. יש לנו פה כמה עשרות מדריכים, האמת מכיתה ח' עד כיתה י' ב', מכל תנועות הנוער בעיר, ממש מגוון בצבעים, גוונים, דעות פוליטיות, אידיאולוגיה, גילאים שונים הגיעו מכל העיר באמת כדי לנצל את ההזדמנות של יום הזיכרון ליצחק רבין ולעצור, לדבר, לשוחח, להקשיב ככה לדעות אחד של השני. אנחנו מהצופים, שתינו מדריכות. באנו לפה היום בשביל לשמוע על דעות של אנשים אחרים, מה הם חושבים על הרצח של רבין, למה הם פה, למה הם באו לשמוע גם אנשים אחרים. נגיד היום היינו צריכים להעביר פעולות על רבין, וזה חשוב, כי גם אנחנו בתור התנועה רוצים לדעת יותר על רבין, אז אנחנו באים להשאיר את הידע שלנו, וגם אנחנו בשביל להעביר על את הידע לחניכים. צריך לצאת למצדים, צריך לצאת להפגנות, אם אנחנו לא מסכים לדברים מסוימים, אבל השאלה איפה הגבול שלנו מוצא? פגשנו כאן כדי לדבר על הנושא של, על הרצח של יצחק רבין, מה כל אחד חושב על זה, מה הדעות פה. בינתיים הולך ממש טוב, יש לנו הרבה מעגלי שיח. בעצם זה התחיל לפני כמה שנים שחשבנו איך אנחנו מצליחים לחבר את תנועות הנוער ואת הנוער בעיר ליום הזה. הם לא נולדו בזמן הזה, הם לא הכירו את רבין, הם לא כל כך מכירים את המורה שלו, איך אנחנו מצליחים בכל זאת לחבר אותם לשיח הזה ולחיבורים האלה שנעשים בעם ישראל בזמן הזה. הרעיון הוא לקחת חבר'ה מכל התנועות, מכל המינים, דתיים, חילונים, לא משנה מה, יושבים ביחד ודנים בשאלות הכי הכי מעניינות בשיח הישראלי, בין מה זה שבת בשבילי, או בין איך, מה זה נישואים בשבילי, ואיך אני רוצה להקים את הבית שלי, וכל השאלות שנוגעות כל אחד בבטן הרכה שלו, עצם השיח ועצם הדיבור על הנושאים שהכי משמעותיים לחברה הישראלית, זה הרבע שלנו ביום הזה. אלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית, יש לגנות אותה, להוקיע אותה ולבודד אותה. זו לא דרכה של מדינת ישראל.